نو غوش انا تخوتي טוב, תן לילד הרגשה של ביטחון, של מנצח איזה אלוף. לא, הוא נלחם איתו, תופס את הגזר. בוא נה, שום דבר לא יבוא לו בקלות, מה זאת אומרת? למה שאני אבטר לו? אתה צודק, אני רציתי להשאיר לו את זה, אבל זה לא נתן לי. טוב שלא אהבת את הילד כדי להתפוס. יפה.